סיפור בהמחשה לנכדים האהובים שלי. הזחל הרעב. סיפור בהמחשה מסבתא לנועה, שני, אילי, שייל, איתן ואביגיל. באהבה מסבתא. זחל הרעב. באור הלבנה מוטלת על עלה ביצה קטנה. ביצה קטנה. שבת אחת זרחה השמש החמה ופלוף מן הביצה יצא זחל קטן ורעב מאוד, רעב מאוד. זחל קטן ורעב. הנה הזחל, הנה הוא, בוא נשים אותו. בבקשה, הנה הזחל. זחל קטן ורעב. מיד התחיל לחפש אוכל. ביום ראשון זלל וזחל דרך תפוח אחד בלבד. אבל עדיין היה רעב. ביום שני זלל וזחל דרך שתי אגסים. אחד, שתיים, אבל עדיין היה רעב. ביום שלישי הוא זלל וזחל דרך 3 שזיפים. אחד, שתיים, 3. אבל עדיין היה רעב. ביום רביעי הוא זלל וזחל דרך 4 תותים. אחד, שתיים, 3, 4. אבל עדיין היה רעב. ביום חמישי הוא זלל וזחל דרך 5 תפוזים. אחד, שתיים, 3, 4. רגע, 5. אבל עדיין היה רעב. ביום שישי הוא זלל וזחל דרך עוגת שוקולד. גביע גלידה. מלפפון חמוץ. גבינה צהובה. פרוסת נקניק. פרוסת נקניק. סוכריה על מקל. עוגת דובדבנים. נקניקייה. עוגיה. ופלח אבטיח.
באותו יום היה לו כאב בטן. באותו לילה היה לו כאב בטן. למחרת שוב הגיעה השבת. הזחל זלל וזחל דרך עלה ירוק ויפה, והרגיש הרבה יותר טוב. הרגיש הרבה יותר טוב. עכשיו כבר לא היה רעב, וכבר לא היה זחל קטן. הוא כבר היה זחל גדול ושמן. גדול ושמן. הוא בנה סביב עצמו בית קטן שנקרא פקעת, ונשאר בתוכו שבועיים ויותר. ואז הוא קרסם חור בפקעת, פרץ לו דרך החוצה והפך להיות ברבר נהדר. ברבר נהדר. סוף הסיפור. הזחל הרעב. ואהבה לנכדים שלי.